היי חבר'ה, כאן דימה דימוסטק, וחגים, חנוכה ושנה אזרחית חדשה. אז אנחנו היום בודקים את החיישן טמפרטורה של סונוף. זה הוא, וכן, אנחנו נבדוק אותו מקרוב, וכן, אנחנו סוף סוף עושים מכשירים חכמים, או בעצם חיישנים חכמים, או תוספות חכמות לבית החכם ולהום אסיסטנט. אז כן, זהו סרטון על הום אסיסטנט בעצם, ואני מאוד מקווה שתהנו ותאהבו את זה. עכשיו, למי שממש רוצה, הדגם המדויק של זה SNZB02P. אז, בואו ונבדוק. אוקיי, אז זהו בעצם החיישן טמפרטורה שלנו, וכמה דברים עליו. יש לנו פה בעצם פתח כזה, גם כדי למדוד יותר מדויק את הטמפרטורה וגם עבור הלחות, הוא מודק גם טמפרטורה וגם לחות. יש לנו למטה פה כפתור כזה, והכפתור הזה נועד עבור לעשות פיירינג לחיבורים, ואנחנו כנראה נצטרך אותו עכשיו ותכף תבינו למה. היה לנו פה את הדבר הזה שהיה בתוכו כדי שהסוללה לא בעצם תיגע במגע ובעצם תישאר 100% עד שהוא אכן יופעל. ואני חייב להודות שהוא היה אצלי אולי איזה חצי שנה כבר בתוך הקופסה ושכב פה, והנה סוף סוף הפעלתי אותו והוא אכן על 100%. יש לנו בורג שמתחבר עם הפלטה הזאת, והפלטה הזאת עם התחתית וצאת יפה עם כתום כזה, והיא מגנטית. סליחה, היא לא מגנטית, היא מתכת. נראה חמוד ומגניב, אבל המגנט האמת היא שהוא נמצא דווקא פה, ופה אתם יכולים גם לשים איזשהו מטבע, נגיד 10 אגורות או משהו, כדי לסובב את זה, לפתוח ולהחליף את הסוללה. ואני חייב להודות שיש לי כבר בבית של ההורים אחד כזה, והסוללה שמחזיקה כבר מעל שנה, אם אני זוכר נכון, ולא הייתי צריך להחליף. יש לנו גם את המדבקת 3M הזאת שאתם יכולים להדביק ישירות את החיישן, לא מומלץ בכלל, או את הדבר הזה, ואז הוא מגנטי, וזה בהחלט משהו שאפשרי. ייתכן שאני דווקא אולי אשתמש בזה, פשוט כדי למדוד טמפרטורה קצת יותר מדויקת, כי הוא הולך אצלי לחדר מקלחת, ובעצם יהיה לי אוטומציה שהיא כבר קיימת, היא פשוט משתמשת כרגע בחיישן טמפרטורה של המזג אוויר, ולא משהו יותר מדויק, כמו שזה הולך להיות. ויש לנו כמובן ספרון הדרכה שאני כלל לא מראה כי הוא משתמש בספציפית דברים של סונוף, אנחנו לא הולכים להשתמש בזה. אנחנו הולכים להשתמש בהום אסיסטנט, ובהום אסיסטנט אני לא הולך להסביר כרגע, התקנה הראשונית כבר הראיתי לכם בעבר. אנחנו הולכים פשוט ל-Settings ול-Devices and Services, גוללים עד שאנחנו נמצא במקרה שלי את ה-ZHA. שימו לב שאתם כן צריכים שיהיה לכם כבר זיגבי מותקן, כלומר אתם צריכים חומרה עבור זיגבי ואתם צריכים או ZHA או זיגבי to MQTT בהום אסיסטנט. זה משהו שלא להיום, לא לסרטון הזה, אבל זה משהו שדרוש. הולכים לפה, הולכים ל-Devices, ואני חושב שאנחנו צריכים ללחוץ לחיצה ארוכה, אם אני לא טועה. אני לא בטוח אם אנחנו נראה איזושהי תאורה או משהו, האמת היא שאני כבר לא זוכר. ואני אמנם לא רואה תאורה איפשהו, אבל אני כן רואה שהוא כבר מצא אותו פה. שימו לב שאני כבר הוספתי אותו מקודם ומחקתי, אז הייתי צריך ללחוץ, אחרת אתם לא צריכים אפילו ללחוץ. ברגע שהוצאתם את הדבר הזה, הוא אוטומטית בפיירינג מוד, ואתם יכולים ישר למצוא אותו בזיגבי שלכם ולצרף. לוקח לו לפעמים כמה רגעים, אני לא בטוח יכול שלחצתי קצת יותר מדי וחיביתי את זה על הדרך. לקח לו באמת זמן, כבר תכננתי ללחוץ את זה שוב, אבל הוא כבר זוכר גם את השם שנתתי לו, שבעצם Bathroom Temperature. אנחנו יכולים גם לבחור את החדר, במקרה שלי זה פשוט Bathroom. ואני רגע פשוט אצא מהחיפוש, אני רוצה ללכת ספציפית מחדש אליו. וכאן אנחנו יכולים לראות בעצם את כל הדברים שיש לנו פה. בעצם יש לנו בסך הכל את החיישן לחות ואת החיישן טמפרטורה. ואם אנחנו נרד למטה, יש לנו פה גם את המד סוללה, שהוא על 100%. זה אף פעם לא כזה מדויק בזיגבי, אבל הוא מספיק מדויק כדי שזה מספיק טוב. עכשיו, מבחינת הטמפרטורה יש בעצם כמו היסטוריה כזאת, וזה ייצור לנו גרף, אפשר להוסיף את זה כמובן למסך בית או דברים כאלה, ואפשר לראות את ההיסטוריה של זה, אפשר אותו דבר לעשות גם, סליחה, זה עכשיו לחות, עכשיו אם אני אלחץ לטמפרטורה אז נראה טמפרטורה. כמו שאמרתי גם לחוץ, זה אותו דבר בדיוק. כרגע עדיין אין לו היסטוריה, זה היה משהו עם הזמן שהוא צובר. וזהו, בעצם עכשיו אנחנו יכולים, האמת היא שעברו כבר כמה רגעים, אולי נראה כבר משהו בטמפרטורה, אם אתם יכולים לראות שהוא
עדיין מתחמם לו עם טמפרטורת החדר, ואני חייב להודות שפה הכל מתחיל להתחמם לי בשולחן, מכיוון שיש פה הרבה תאורה מסביב, אז זה בהחלט מחמם את זה, ואכן רואים אותו. אני חייב להגיד שמהניסיון שלי עם אחד כזה שיש בבית של ההורים, הוא די מדויק, אני לא יכול להגיד שהוא מדויק ב1,000,000% או משהו, אבל פלוס מינוס מעלה אחת, הייתי אומר שהוא ממש מדייק עם מדי טמפרטורה אחרים שנחשבים מדויקים יותר, עם השפעות אחרות שעשיתי. אני בהחלט אוהב אותו, הסוללה שלו מחזיקה הרבה זמן כמו שאמרתי, הוא אמנם קצת שמנמן הייתי אומר, אבל הוא קליל, הוא מתמגנט כמו שראיתם למתכות. המגנט נמצא עליו אז אתם לא באמת צריכים למגנט אותו לכל דבר למקרר אם אתם רוצים במטבח, או נגיד במקרה שלי אני כנראה הולך למגנט אותו למכונת הכביסה איפשהו, דברים בסגנון הזה. רצוי לדעתי, לפחות מה שאני מבין, למקם אותו כמה שיותר במרכז החדר, או באותו אזור שאכן אתם רוב הזמן נמצאים, כדי שיהיה כמה שיותר קרוב לאותה נקודה שאתם באמת מעוניינים שלפיה תמדדו את הטמפרטורה, אז זה בהחלט נחמד. ובהחלט אחלה חיישן, אני בהחלט ממליץ עליו. כמו שראיתם, פשוט מאוד להגדיר אותו ולהתקין בהום אסיסטנט. טכנית כל מוצר זיגבי ממש דומה, וזה של חברת סונוף, שבהחלט חברה ידועה ויש לה הרבה דברים בהחלט מומלצים שאני גם משתמש וממשיך להשתמש. אז זהו, זה אחלה חיישן טמפרטורה. תודה שצפיתם בסרטון זה של דימוספק. אם נהניתם מהסרטון, לחצו על הרשמה כמנוי ועל הפעמון כדי שלא תפספסו את הסרטונים הבאים, וניפגש בפעם הבאה.